שלום לכולם וברוכים הבאים לסרטון השמיני בסדרת הסרטונים על חומרת מחשבים. בסרטון זה אנחנו הולכים לדבר על מאווררים, מארזים וספקים. אז בואו נדבר על מארזים. מארזים באנגלית case. יש המון סוגים. יש מארזים עומדים, יש מארזים שוכבים, הנפוצים כמובן זה העומדים, אבל השוכבים זה אלה שאנחנו משתמשים בהם בשביל מה שנקרא מדיה סנטר. אנשים שאוהבים את המחשב בסלון, מתחת לטלוויזיה, ושהם יכולים לגלוש באינטרנט ולראות סרטים וכן הלאה. מלא סוגי מארזים, לא הולכים להיכנס לסוגים עצמם, נדבר טיפה כמה פרמטרים שרלוונטיים לכולם. הפרמטר הראשון, שאני גם חושב שהוא אחד מהחשובים יותר, זה הנושא של קירור במארז. אם אתם זוכרים, בסרטון הראשון כשהצגנו את המחשב, אז הראינו למשל שמאחור כבר היה בתוך המתכת חורים שנועדו לחיבור של מאוורר. המאווררים זה החלק שמקרר את המארז, מזרים אוויר פנימה. אני אראה את זה שוב. זה המארז, ופה יש לנו מקום מוכן כבר למאוורר. ככל שיש יותר מקומות מוכנים כאלה למאוורר, ככל שיש על המארז עצמו, כלומר ממש פיזית בגוף, על הדפנות, מקומות כבר מוכנים, יש גם יכולים להיות בפנים, מקומות מוכנים למאווררים, הקירור של המארז יהיה טוב יותר. למה זה חשוב? בתוך המארז שהוא קופסה סגורה, אנחנו לא אוהבים להשאיר אותה פתוחה, אבל הוא קופסה סגורה, המון רכיבים אלקטרוניים מייצרים המון חום. אנחנו רוצים ליצור מצב שהאוויר נכנס מצד אחד למארז ויוצא מצד שני. וככה אנחנו מקבלים כל הזמן סירקולציה של אוויר, והרכיבים בפנים מקוררים. אז קירור זה פרמטר אחד. יש היום למשל מארז שתסלחו לי על הביטוי אבל הוא ממש מגניב, שמיוצר על ידי חברת אנטק, אם אני לא טועה, חברת אנטק, שהוא לחלוטין פתוח, הוא בנוי כמו איזה שלד, זה נראה כמו איזה תצלום רנטגן של מארז, אבל הוא בנוי כמו איזה שלד והכל נכנס שם בפנים. וכיוון שהוא פתוח אז אין צורך במאווררים, כי כל הזמן הוא חשוף לאוויר בחוץ והרכיבים כל הזמן עוברים קירור. אז קירור זה פרמטר ראשון. נושא של כמות תאים. כמות התאים, כלומר כמה התקנים, כמה DVD, CD אפשר להכניס שם, כמה כאילו כוננים, כמה כוננים קשיחים. אז הנה אני אתן לכם פה דוגמה. בואו נסתכל על המארז הזה. אז פה זה המסילות ששם יושבות ההתקנים של ה-CD-DVD, פה מקדימה. אז יש לנו פה 1, 2, 3, 4 תאים, כאשר 2 מתוכם מאוכלסים. פה למשל זה המסילה ששם יושבים הכוננים הקשיחים. במקרה הזה יש לנו פה רק אחד בפנים. מספר התאים זה בדרך כלל פרמטר זניח. חשבתי לציין אותו, אבל לא להתייחס אליו יותר מדי. בדרך כלל מרבית האנשים לא צריכים יותר משתי התקנים של CD, DVD, צורב וכן הלאה, ואולי 2 של כוננים קשיחים. נוחות עבודה. נוחות עבודה מתחולקת למספר דברים. אחד זה איך פותחים אותו. אני אראה לכם דוגמה למארז שהוא ממש גרוע, לפחות לטעמי. זהו מארז ענק. בשביל לפתוח אותו צריך לפתוח את כל הברגים פה מאחורה.
אין לו דלתות, כמו במארזים האחרים, אין לו דלתות, אלא פשוט צריך לפתוח כל הברגים ולהסיר את כל המעטפת. כל פעם לפתוח מארז, להסיר 6 ברגים זה מאוד מאוד לא נוח. אז נוחות עבודה. פרמטר נוסף של נוחות עבודה זה כמות החיבורים שיש לו, שזה נוחות עבודה כשאנחנו פיזית עובדים עם המחשב על בסיס יומיומי. אני אראה לכם דוגמה. בהתחלה כשיצרנו את המארז דיברנו אך ורק על החיבורים האחוריים בעיקר, אבל יש מארזים שיש להם גם חיבורים מקדימה. פה במארז זה למשל מאוד נוח, יש לו הכפתור הפעלה שלו והכפתור איתחול נמצאים למעלה. אני חייב להגיד שזה מאוד נוח לעבודה. החיבורים מקדימה, יש לנו פה חיבור קול, חיבורי USB, עליהם עוד לא דיברנו, נרחיב עליהם טיפה כשנדבר על לוחות M ועל החיבורים של לוחות M. אז אם אני רוצה לחבר אוזניות למחשב הזה, אני לא צריך לגשת מאחורי המארז כדי לדחוף שם משהו, אני פשוט בא ומתחבר פה מקדימה. מאוד נוח לעבודה. פרמטר אחרון שאני קורא לו, פרמטר אימא או פרמטר האישה, אסתטיקה. הרבה אנשים דווקא בוחרים בו בתור הפרמטר הראשון. בסופו של דבר המארז זה איך המחשב נראה, במיוחד אם הוא יושב בסלון. אז זה כבר, בזה אין ממש מה להוסיף. כל אחד והיופי שלו. עכשיו אני כן רוצה להדגיש משהו בנוגע למארזים. זה מארז. לכל מארז, כמו שאמרנו בסרטון הראשון, יש כפתור כיבוי וכפתור הפעלה. הפעלה וכפתור איתחול. ובנוסף יש לו גם בדרך כלל נורות ביקורת מקדימה. איכשהו כל הדברים האלה צריכים להיות מחוברים למחשב. איך הם מחוברים? וזה משהו שקיים בכל מארז. מתוך המארז עצמו יש סדרה של חוטים. החוטים האלה צריכים להתחבר בתוך הלוחם. לכל אחד ואחד מהחוטים יש סימון, יש לו משמעות, איך מחברים אותם, על זה נדבר כשנגיע ללוחות ה-M. אבל מה שחשוב לזכור, המארז עצמו, פיזית, חלק מהרכיבים שלו חייבים להתחבר ללוח M. זה משהו שמאוד מאוד מאוד חשוב לזכור. כמובן, כמו שראינו מקודם, במארז הזה יש לנו לא רק כפתור כיבוי וכפתור איתחול, יש לנו גם יציאות נוספות. אז גם היציאות האלה צריכות להתחבר ללוח M. אלה הפרמטרים של מארזים, ואנחנו נעבור עכשיו לדבר תכף על מאווררים. מאווררים. אנגלית, fan. טוב. מאווררים זה אמצעי הקירור העיקרי שקיים לנו למחשב. אנחנו נדבר על מספר סוגים של מאווררים. נתחיל ממאווררים שנקראים מאווררים של המארז. באנגלית הם נקראים case fan. יש, כמו כל דבר טוב בעולם המחשבים, יש מספר גדלים. המאוורר הבסיסי הסטנדרטי ביותר זה מאוורר של 80 מילימטר. מה הכוונה 80 מילימטר? מקצה אחד לקצה שני, 80 מילימטר. זה תושבות סטנדרטיות שמופיעות במרבית המארזים, מופיעות למאווררים של 80 מילימטר. עוד סטנדרט שהוא גם נפוץ, פחות אומנם 180, 120 מילימטר, בואו נראה אותם בהשוואה אחד לשני. מאווררים של 120 מילימטר, כמובן שהספיקה שלהם גבוהה יותר, מכניסים יותר אוויר. מצד שני, הם גם תופסים, אתה צריך לוודא שהמארז שלך הוא מספיק גדול שמאוורר של 120 מילימטר ייכנס בפנים. אז יש מארזים היום שבאים כבר עם מקום מוכן ל-120 מילימטר,
ויש כאלה שגם מאלתרים, מדי פעם גם אני, או פשוט עושים חורים בדופן של המארז ומוסיפים שם מאוורר על דעת עצמם. ויש לנו עוד גדלים, יש גם 140 מילימטר, ראיתי גם 180 מילימטר. זה בדרך כלל כבר מה שנקרא דברים מאוד מאוד ספציפיים שחורגים מהנפוץ. זה לא אומר שזה לא סטנדרטי, זה פשוט חורג ממה שנפוץ. אז הגודל, אני מדבר רק על ה-80 מילימטר ו-120 מילימטר. מבחינת מה שמומלץ איך לחבר אותם, כמו כשדיברתי על מארזים אמרתי, תמיד רצוי לוודא שהקירור יהיה בנוי בצורה כזו, מצד אחד נכנס אוויר, מצד שני יוצא אוויר. בדרך כלל פעם היה נהוג פשוט להכניס אוויר, למלות כל הזמן את המארז באוויר. אני דווקא ממליץ שתמיד תהיה זרימת אוויר, כדי שהחום יהיה לו כיוון שהוא יוכל לזרום לתוכו עם האוויר ולצאת החוצה. אז תמיד אני ממליץ מצד אחד שתהיה זרימת אוויר, מצד שני שתהיה יציאת אוויר. אם אתם מקבלים מארז שכבר המאווררים מחוברים בפנים, אוקיי, מה טוב. אם אתם מחליטים לבנות את המארז בעצמכם, רצוי לכוון את המאווררים, כי לפי הכיוון ניתן לחבר כמו שאתם רואים, ניתן לחבר את המאוורר בשני הצדדים לדופן. אז לפי הכיוון מחליטים האם המאוורר מכניס אוויר לתוך המארז או מוציא אוויר למארז. אז מבחינת חיבור, תמיד לדאוג לזרימת אוויר. לכיוון יחיד בזרימת אוויר. כלומר, אם זה המארז שלנו, אני בדרך כלל מה שאני אוהב לעשות זה שהאוויר נכנס פה ויוצא פה. זה קדימה ואחורה. אז תמיד האוויר נכנס מאחורה ויוצא מקדימה, ומי ששם את היד בקדמת המארז יכול מדי פעם להרגיש שם קצת את היציאת אוויר. פרמטר מאוד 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 חשוב של מאווררים זה נושא של רעש. נושא של רעש. אחת התלונות הכי נפוצות שיש על מחשבים, המחשב עושה רעש. זה יכול לטמטם בן אדם שצריך לשבת ליד המחשב קרוב לכמה שעות, 8-9 שעות, והמחשב שלו פועל כמו טרקטור, זה יכול לטמטם לו את הראש. רעש. רצוי להשקיע במאווררים טובים. מאוורר שאחרי, בדרך כלל מרבית המאווררים שמגיעים, שאנחנו מקבלים אותם יחד עם המחשב, הם לא מאווררים ברמה הכי גבוהה, אין מה לעשות. יש מחיר לזול, זה הרבה פעמים גם יקר. המאוורר אחרי כמה זמן התחיל לעשות רעש. המאוורר הוא התקן מכני, כמו כוננים מקשיחים הישנים שדיברנו עליהם, וכמו התקני הדיסקים. כל ההתקנים המכניים בסופו של דבר יתחילו לעשות רעש. המאוורר הוא התקן מכני שגם פועל כל הזמן. ברגע שמדליקים את המחשב ומדליקים, מכבים, המאוורר לאט לאט נשחק, המסביב שלו מתחילים להישחק ובסופו של דבר הוא התחיל לעשות רעש. מה זה אומר רעש? סובבים אותו ומתחיל לשמוע רק שהמאוורר לא מסתובב כל כך לאט, הוא מסתובב מאוד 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 מהר ואז מתחיל לשמוע ממש כמו טרקטור. מאוורר טוב זה מאוורר שלמאווררים יש סטנדרט לרעש. מאוורר טוב, מאוורר שכמות הרעש שהוא עושה היא פחות מ-20 דציבלים. יחידות רעש, פחות מ-20 דציבלים זה כבר מאוורר מעולה. אני אישית ממליץ על מאווררים של חברת נוקטורה. אין לי פה אחד להראות, הם מחוברים פה כבר בתוך המארז, אבל אני מאוד ממליץ עליהם, הם מאווררים בדרך כלל מאוד מאוד שקטים. ודבר האחרון שאני רוצה לדבר עליו זה אופן החיבור.
אופן החיבור. בהנחה שיש לנו כבר את החורים מוכנים ואנחנו רוצים לחבר את המאוורר, בדרך כלל מרבית המאווררים שאנחנו קונים היום באים עם שתי אפשרויות חיבור. אפשרות אחת הסטנדרטית היא ברגים, אני לא ממליץ עליה. האפשרות השנייה היא תושבות גומי. זוהי תושבת גומי, ואם אתם לא מצליחים לראות לא נורא, תכף אני אצלם את זה בשקופית ואתם תוכלו לראות את זה בשקופית בהגדלה. למה אני ממליץ כן על התושבות גומי? בדיוק בגלל הנושא של רעש. אם נניח המארז עצמו קיבל עיוות קל, עיוות שאתם אפילו לא בהכרח מרגישים, או שלמשל לחצנו יותר מדי את הברגים, אנחנו יכולים לגרום לעיוות במעטפת של המאוורר. עיוות במעטפת של המאוורר יגרום לכך שהמאוורר אחרי תקופת זמן מסוימת פשוט יתחיל לחרוק, כי הוא כבר לא יישב בדיוק כמו שבנו אותו. ואז הוא פשוט יתחיל לחרוק ועוד פעם יתחיל לעשות לנו רעש. כשאנחנו משתמשים בתושבות גומי, במקום להכניס פה בור, נכניס פה תושבת גומי, אז היא מאפשרת למסגרת גמישות. ואז המסגרת לא פועלים עליה לחצים שהיו אותו דבר אם הם היו פועלים פה בברגים. לכן ברגע שהמסגרת גמישה, המאוורר יכול להסתובב בצורה חופשית. אז אני תמיד ממליץ לחבר בעזרת תושבות גומי. אני תכף אראה בדיוק בשקופית איך אנחנו מחברים איך פשוט דוחפים את התושבת גומי. וגם נראה סרטון קטן של חיבור מאוורר. עד לפה זה היה קייס פן, מאווררים של מארז. אני אתן עוד משהו אחד בנוגע למאווררים של מארז. מאווררים של מארז ניתן לחבר בשתי מקומות. או לחבר אותם ישירות ללוח M, או לחבר אותם ישירות לספק. אם יש חיבור ללוח M, אני תמיד ממליץ לחבר ללוח M. ואני אשאל את השאלה למה? התשובה היא מאוד פשוטה. במיוחד במאווררים החדשים, הם באים עם יכולת להסתובב במהירויות שונות. לא חייבים תמיד להסתובב במהירות הגבוהה ביותר. אם מחברים אותו לספק, המאוורר תמיד פועל למקסימום. אבל כשמחברים אותו ללוח M, בפינים של לוח M, יש כאילו מתח להפעלה, אבל יש גם מתח לביקורת. ואז, כיוון שעל המאוורר, עוד פעם, מאווררים חדשים, באים איתם גם איזה טרמומטרים קטנים, וגם ללוח M יש טרמומטר מד חום, אז בהתאם לטמפרטורה הוא מחליט כמה מהר להפעיל את המאוורר. וזה חשוב, כי אנחנו רוצים לייעל את העבודה של המחשב, לחסוך בחשמל. המאוורר בסופו של דבר צורך בחשמל. אז אנחנו רוצים להגיע למצב שהמאוורר לא מסתובב תמיד בשיא התפוקה, וגם מקצר את אורך החיים של המאוורר, אלא הוא מסתובב בהתאם לכמה שנדרש לקרר באותו רגע את המארז. אז אם יש נקודות פנויות על הלוח M לחבר מאוורר, תמיד אני ממליץ לחבר את המאוורר שם. זה נקרא, אנחנו נדבר על זה בלוחות M, אבל יש שם ממש מקומות שרושמים שם case fan או CPU fan. תכף נדבר על נושא של מאווררים למעבדים. אז סיימנו את הנושא של case fan. עכשיו נדבר על CPU fan. או מאווררים למעבדים, CPU fan. אני אראה פה דוגמה. פה בפנים, זה גוף קירור של מעבד. אמנם גוף קירור קצת ישן, אבל גוף קירור עדיין. פה בפנים יושב מאוורר. זה מאוורר של 80 מילימטר. שמה שהוא עושה, הוא מכניס אוויר מצד אחד ומוציא אוויר מצד שני. זה הגוף קירור עצמו, הפלטות מתכת שדיברנו עליהם, פה בא המעבד וזה יושב עליו צמוד ללוח M. גוף קירור די שמן, נראה עוד דוגמה לעוד אחד. הנה גוף הקירור שהשתמשנו בו בסרטון שדיברנו על מעבדים, איך לחבר מעבדים. אז עוד פעם, פה יש לנו עוד פעם מאוורר של 80 מילימטר, וזה גוף הקירור, והמאוורר מכניס אוויר, והאוויר יוצא פה, בין הצלעות. אז האוויר נכנס ויוצא מהצדדים. זה קירור למעבד.
ואני רוצה לעשות לכם אחד אחרון. זה מאוורר ממש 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 גדול. זה כבר לא מאוורר של 80 מילימטר, זה גם מאוורר שהוא ייחודי לגוף הקירור הספציפי הזה. וגוף הקירור עדיין במארז. ועוד פעם, גם פה המאוורר מכניס אוויר, והאוויר נע בין כל הצלעות מתכת שיש לנו פה. מקווה שזה ברור מספיק. אז יש לנו גם גופי קירור למעבדים. במקרה הזה אין כל כך הרבה מה לדבר עליהם, מעבר להגיד דבר אחד. המאוורר של מעבד, של גוף הקירור של מעבד, חייב להתחבר ללוח M. המחשב אוטומטית יחווה אם הוא מצפה לקירור למעבד, ואין שמה. כי זה הגנה על המעבד. אם המעבד יתחמם יותר מדי, הוא יכול לא להישרף. אז חייבים תמיד לחבר את המאוורר ללוח M. אם אנחנו מגיעים למצב של התחממות יותר מדי, במעבד טוב הוא פשוט יכבה, במעבד גרוע הוא יישרף. אז CPU fan תמיד לחבר ללוח M. כמו שראיתם פה, אני לא יכול להגיד שיש סטנדרטים 80 מילימטר, 120 מילימטר, לעשות חורים במערכת, אין פה שום דבר כזה. בהתאם לגוף הקירור שאתם קונים או שאתם מקבלים ממעבד, זה המאוורר שיש שם. יכול להיות שזה מאוורר ייעודי, כמו שעכשיו הראיתי בגוף הקירור העגול. יכול להיות שזה מאוורר סטנדרטי של 80 מילימטר, שאפשר להחליף אותו במידת הצורך, אם המאוורר כבר מתחיל לעשות רעש. אז CPU fan, ולפני כן דיברנו על case fan. והדבר האחרון שאני רוצה להראות לכם, בכל מה שקשור למאווררים, זה אולי קצת פחות מפתיע, אולי יותר GPU fan. או מאוורר לכרטיס מסך. אין לי פה את המאוורר, ואני מצטער להגיד, אבל בואו נסתכל על כרטיס מסך. פה יושבים שני מאווררים, הם פשוט כבר חרגו יותר מדי עד שאני החלטתי להסיר אותם על דעת עצמי. גם, כמו שאמרנו, פה בכרטיס המסך יש מעבד, כמו המעבד הראשי, וגם הוא דורש קירור, אז יש לו גוף קירור משלו, ובדרך כלל הוא גם מגיע עם מאווררים, במיוחד בחדשים, לא תמיד, גם המעבדים הראשיים גם לא תמיד מגיעים, אבל כשהוא מגיע עם מאווררים לא רצוי להסיר אותם, אלא אם כן במקרה הזה הם פשוט חרגו וטרטרו עד שכבר הייתי חייב להסיר אותם. אבל חשוב לדעת, יש גם GPU fan, כלומר מעבדים ל-GPU, למעבד גרפי, או למעשה מעבדים של כרטיס מסך. את הכוח שלהם, את הספקת חשמל שלהם, אותם מחברים על הכרטיס מסך, יש נקודות חיבור. לא מחברים אותם ללוח M, מחברים אותם ישירות בתוך הכרטיס מסך. בדרך כלל הם גם מגיעים מחוברים, לא צריך לבצע פעולה מיוחדת, הם מגיעים כחלק מהכרטיס מסך. וזהו, עכשיו אנחנו נעבור לספקי כוח, ולאחר מכן אנחנו נעשה קצת איזושהי הדגמה טכנית של איך מרכיבים את הדברים ונסיים. כמו שאמרתי, אז אנחנו נראה עכשיו בהגדלה איך מחברים את הפינים הגמישים לתוך המאוורר. אז בצד שמאל יש לנו פין גמיש, אז אנחנו רואים שצד אחד שלו מוארך וצד שני קצר יותר וגם שמן יותר. הצד המוארך הוא הצד שנכנס לתוך המאוורר. ניתן לראות את זה, נעבור לתצלום האמצעי, אז ניתן לראות בתצלום האמצעי איך הצד המוארך אנחנו מכניסים אותו פשוט באחת הפינות, ואז פשוט עם האצבע תופסים ומושכים, הפין קצת יתעוות, יימתח, אבל בסוף הוא ייכנס והוא ישב בתוך המאוורר. כמו שניתן לראות בתצלום השלישי, בפינה השמאלית העליונה של התצלום, רואים פשוט את הפין מחובר שם, הוא גמיש. ברגע שמחברים את כל הארבעה, ניגשים עם המאוורר לדופן של המארז, מכניסים וזהו. אספקת כוח או ספק כוח, באנגלית PSU, Power
supply unit, או בעברית ספק כוח. צריך את התוספת קצת. מהי אספקת כוח? אספקת כוח זה הקופסה הזאת. למעשה מרבית הכבלים שאנחנו נראה אי פעם במחשב זה כבלים של אספקת כוח. הכבלים האלו שחור, צהוב, אדום. שחור, אדמה, אדום 5 וולט, צהוב 12 וולט. זה בדרך כלל הסימונים שלהם. יש לנו פה גם עוד חיבור אחד שהוא ספציפי ללוח M, שהוא מכיל עוד כמה צבעים כמו סגול, כחול, ירוק. לא נתייחס אליהם עכשיו. למי שמעוניין, יש בוויקיפדיה מפרט ממש מדויק של מה עושה כל פין. אנחנו פשוט קודם כל נדבר על החיבורים השונים שיש לנו ועל המאפיינים של אספקת כוח. אז אספקת כוח זה מה שמספק כוח למחשב. יש לנו, נתחיל מהחיבור המרכזי. החיבור המרכזי זה חיבור הזה. אני אקרב את זה פה, ואל תדאגו, אחרי זה אני גם אראה את זה בשקופית, את החיבורים. למי שמצליח לראות, מדובר בחיבור הרחב ביותר מבין כל החיבורים שיש לנו באספקת כוח. זה חיבור של 20 או 24 פינים. למה אנחנו אומרים 20 או 24 פינים? כי הוא מורכב למעשה משני מחברים. הוא מורכב משני חלקים. בלוחות M הישנים היינו נדרשים רק ל-20 פינים, בלוחות M הסטנדרט, שזה כבר לא כל כך חדשים, כבר די זה סטנדרט היום, נדרשים ל-24 פינים, אז פשוט מחברים את שני החלקים. בנוסף יש לנו פה עוד חיבור של 4 פינים. בלוחות M חדשים שדורשים, המעבד דורש יותר כוח, אז יש לנו פה חיבור של 4 פינים, במיוחד בלוחות M של אינטל ושל מעבדים של אינטל. אז יש לנו פה חיבורים של 4 פינים שגם הם נכנסים ללוח M, וזה אספקת כוח ישירה למעבד. דיברנו על כוננים קשיחים, התקני SATA, ולא רק בהכרח כוננים קשיחים, זה גם יכול להיות כוננים דיסקים עם התקני SATA, עם חיבור SATA. ויש לנו פה את חיבור החשמל שמגיע להתקני SATA. להתקנים ישנים יותר, יש לנו חיבור חשמל סטנדרטי. זה חיבור של 4 שקעים, 2 שחורים, 1 אדום, 1 צהוב. והחיבור הזה רלוונטי לכוננים קשיחים, להתקני דיסקים, למאווררים. יש לנו פה חיבור ישן אפילו של כונן דיסקטים. בדרך כלל כבר לא ממש צריך אותו, אבל יש לנו פה חיבור ישן גם של כונן דיסקטים. וזהו. זה הסוגי החיבורים שיש לנו בספק הזה. אני אסביר עכשיו על מספר מאפיינים של ספקים שחשוב לשים עליהם לב. המאפיין הראשון, הספק. כמובן, ספק, אז המאפיין הראשון החשוב שלו זה הספק. נזרוק פה כלל אצבע בין 400 ואט ל-500 ואט. זה מספיק פחות או יותר למחשב הממוצע. אם אנחנו מדברים על מחשב שמכיל בין צורב 1 ל-2 כונן קשיח יחיד, מעבד כרטיס גרפי, אז ככל שהרכיבים האלה חזקים יותר, אז רצו יותר לפנות לכיוון 500 ואט, אולי אפילו נגיד פה 550 ואט, די ויותר. אם אנחנו מוסיפים עוד התקנים, בעיקר התקנים מכניים, כלומר נניח עוד כונני דיסקים, זה כוננים שדורשים יותר כוח, כי זה עוד פעם זה מכניקה, זה לא אלקטרוניקה, רצוי לעלות בהספק. יש היום גם ספקים של 630 ואט ו-800 ואט, תלוי למה. אם יש לנו 10 כוננים קשיחים, אז כנראה שכן, נצטרך ספק מאוד מאוד גדול. אבל זה תלוי למה, בדרך כלל בין 400 ל-550 ואט למחשב רגיל זה די ויותר, זה מספיק. הפרמטר השני שמאוד חשוב לדבר עליו זה נושא של החיבורים. תכף נראה שקופית עם החיבורים שיש לפחות פה בספק הזה, אבל אני רוצה להסביר מה אתם מתכוון בחיבורים. בסרטון הקודם כשדיברנו על כרטיסי מסך,
זה הכרטיס שהראיתי אז, כרטיס מסך. אז הראיתי שפה, לכרטיס מסך עצמו, הוא גם דורש חשמל בנפרד. מה שכן, בספק הזה אין לי חיבור תואם. לכן אני לא יכול להשתמש בספק הזה עכשיו שהראיתי עם הכרטיס מסך הזה. אין שם חיבור תואם. לכן הנושא של חיבורים זה גם כמובן משפיע על המערכת שיש לנו. אם אנחנו רוצים כרטיס מסך חזק, וכרטיסי מסך חזקים הם דורשים חיבור של 6 פינים ויש גם כאלה כבר של 8 פינים, חייבים גם ספק תואם, ספק שמסוגל להתחבר אליהם. הבשורה הטובה בכל הסיפור הזה, שאולי זה נראה מסובך, אבל אם אנחנו קונים כרטיס מסך מדור חדש, אז כבר רצו לקנות ספק מדור חדש, אז מן הסתם החברות שמייצרות את הספקים כבר יודעות איזה חיבורים צריכות להכניס שם. אז לא כל כך צריך לדאוג, פשוט צריך לוודא שהספק והכרטיס יהיו פחות או יותר יצרו באותה שנה או משהו דומה. אז חיבורים זה דבר שלישי. נושא אחרון זה הנושא של עם או בלי מאוורר. עם בלי מאוורר. הספק גם דורש קירור משלו. ככל שההספק גבוה יותר, הוא חייב קירור יעיל יותר, ואז תמיד זה יהיה מאוורר. לעומת זאת, בהספקים נמוכים, יש לנו ספקים של עד 300 ואט שלא צריכים מאוורר. מה היתרון של זה? היתרון נורא פשוט, רעש. וכמובן, כיוון שמדובר בספק נמוך, אז הוא גם צורך פחות חשמל. אבל מה שמעניין אותנו בעיקר זה הרעש. אם אנחנו רוצים לבנות היום למשל מחשב שהוא שקט לחלוטין, מחשב ללא מאווררים, אנחנו צריכים לדאוג לקנות לוח M עם מעבד ללא מאווררים. למשל, לוחות M עם מעבדים של טכנולוגיית אטום של אינטל. אז לוחות M כאלו, על המעבד עצמו אין מאוורר ואין צורך לשים לו קירור. ואז גם והספקת חשמל שהם דורשים נמוכה, ואז אפשר לשים גם ספק בלי מאוורר ונקבל מחשב שהוא שקט לחלוטין, מאוד נוח לעבודה. כמובן שגם הביצועים שלו יהיו פחותים, כיוון שמדובר במעבדים בעלי יכולות נמוכות יותר לעומת מעבדים אחרים. אז אם הוא בלי מאוורר זה גם שיקול היום, בעבר זה לא היה שיקול, תמיד הספקים הגיעו מאוורר. אני אראה לכם פה, הספק הזה יש לו שני מאווררים, מאוורר אחד פה, מאוורר אחד פה, וכמו כל רכיב מכני, סופו בסופו של דבר להתקלקל. ברגע שהוא יתקלקל, אז הוא יתחיל לעשות רעש, וזה מעצבן לכשעצמו. עוד משהו שאפשר להגיד על הספקים, אני אגיד עוד משהו אחד קטן. לספקים יש מבנה מוגדר. באנגלית זה נקרא form factor, זה קובע את האורך, גובה, רוחב. יש מבנה מאוד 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 מוגדר, והפורם פקטור היום נקרא ATX, או אני חושב שזה כבר ATX2, אבל הנקודה היא שכולם צריכים להיראות כך. יצא לי להתקל בעברי במארז שהכיל ספק שנראה מרשים מאוד, אבל הוא היה ספק לא סטנדרטי לחלוטין. מה זה אומר לא סטנדרטי? זה אומר שהוא לא היה בצורה הזאת, הוא היה בצורה אחרת לחלוטין, גם מבחינת המידות, וכשהוא התקלקל לא יכולנו להחליף אותו. היינו פיזית חייבים לעבור למארז אחר, כיוון שהמארז גם מתאים לספק. היינו פיזית חייבים להעביר את כל התוכן למארז אחר, ולקנות שם ספק בעל צורה סטנדרטית. אז לא סביר שתתקלו בזה, אבל חשוב לדעת שהספקים הם בעלי צורה מאוד מאוד מוגדרת. ספקים חריגים, אני לא ממליץ עליהם בכלל. לא משנה גם אם החברה היא חברה מעולה, רצוי תמיד ללכת על הסטנדרט. זהו, עכשיו אנחנו פשוט נראה חיבור פשוט של ספק ושל מאוורר לתוך מארז, לאיפה הם נכנסים, נראה את החיבור גם ללוח M, ונסיים את המצגת הזאת. מוצגים פה מספר חיבורים נפוצים יחסית. אז השורה הראשונה, הצילום הראשון זה החיבור של 24 פינים הסטנדרטי ללוח M, במקרה הזה הוא מפוצל ל-4 פלוס 20, ובשורה השנייה אנחנו רואים אותו פשוט מחובר,
בלוחות M הישנים צריך רק את ה-20, בלוחות M החדשים, כשנדבר חדשים זה כבר קרוב ל7 שנים בערך, שצריך כבר את ה-24. בנוסף, שורה שלישית, יש לנו את החיבור אספקת כוח ייעודית למעבד במעבדים חדישים שהם דורשים הרבה יותר כוח, אז הם צריכים גם יותר כוח אספקת חשמל. אז יש חיבור 4 פינים ייעודי. שורה רביעית, יש לנו את החיבורים הסטנדרטיים של התקני IDE וגם מאווררים. שורה חמישית, יש לנו את החיבור הסטנדרטי לחשמל להתקני SATA. ושורה שישית זה החיבור שהוא אפשר להגיד עתיק לכונני דיסקטים. עכשיו אנחנו נראה איך אנחנו מחברים אספקת כוח למארז. נסובב אותו רק שיהיה לנו טיפה מקום לעבוד. הברגים של האספקת כוח, שים אותם פה. לאספקת הכוח יש תמיד 4 ברגים, ובמארז יש בדיוק 4 מקומות שתואמים לכך. כמו שאתם רואים, המיקום של הבורג הזה הוא לא בדיוק בקצה, כיוון שזה יוצר לנו צורה שהיא אינה מלפן, אז אנחנו יכולים בדיוק לדעת איך צריכה לבוא אספקת הכוח. וחוץ מזה, המאוורר פה למטה מרמז שהוא צריך להיכנס ככה. בכל מקרה, נכניס את האספקת כוח. בדרך כלל היא תבוא בחלק העליון. למרות שראיתי כבר כמה מארזים מיוחדים שאספקת הכוח הגיעה דווקא לא בחלק העליון. לוקחים את הבורגים, מתחילים להבריג. ההמלצה החשובה בנושא, אספקת הכוח היא גוף כבד יחסית. עד שלא וידאתם שכל הברגים מברגים היטב, אל תרימו את המארז ותעמידו כך שאספקת הכוח עלולה ליפול כלפי מטה. היא פשוט עלולה לפגוע שם במשהו. במקרה הזה אין לנו פה עדיין כלום, אבל היא עדיין עלולה לפגוע במשהו. החיבור הראשון שבדרך כלל מחברים באספקת הכוח זה החיבור של הלוח M. עכשיו, פה יש לנו לוח M ישן. אתם זוכרים שדיברתי על 20 ו-24 פינים? כיוון שמדובר בלוח M מאוד מאוד ישן, הוא מספיק לו רק 20 פינים, אז אנחנו לא צריכים את 4 הנוספים. זהו. במקרה הזה זה מספיק. בלוחות M חדשים יותר, היינו חייבים לחבר 24 פינים, ובנוסף היינו צריכים לחבר גם עוד את 4 פינים הנוספים. במקרה הזה עוד פעם, מדובר בלוח M די עתיק, אז אין צורך, וברגע שגם היו לנו פה התקנים, אני רואה אפילו שיש פה, יש פה אפילו כונן דיסקטים עתיק, אז אני אראה, יצא לנו מזל ולראות איך מחברים כונן דיסקטים. כמו שאמרתי, זה החיבור אספקת חשמל של כונן דיסקטים, ופה בצד נמצאת נקודת החשמל שלו. אז פשוט לוקחים
ועכשיו כונן דיסקטי מחובר. דבר אחרון שאני רוצה להראות לכם פה מחובר, יש לנו פה עוד איזשהו מאוורר עתיק שכבר מחובר למארז. אז במקרה הזה אתם רואים שהחיבור של המאוורר תואם לחיבורים של אספקת הכוח. הוא לא מחובר דרך הלוח M. פשוט באים, לוחצים, ברגע שנפעיל את אספקת כוח המאוורר הזה יתחיל להסתובב. הבטחתי שאני גם אראה איך מחברים מאוורר בעזרת הפינים, אז אני אראה לכם פה איך מחברים מאוורר בעזרת הפינים. אז יש לנו פה את המאוורר שדיברנו עליו. הנה הפינים הגמישים. פשוט שמים אותם, תופסים ומותחים. זהו, זה בפנים. זה בפנים. זה בפנים. עכשיו באים לתושבת. פה יש לנו למשל תושבת. מכניסים את כל הפינים. ברגע שהם פה, הם בולטים עכשיו החוצה, ואז פשוט מושכים אותם. זהו, זה בפנים. גם זה בפנים. הנה. זה בפנים, זה בפנים. עכשיו יש לנו פה את המאוורר מחובר. המאוורר עצמו מגיע, במקרה הספציפי הזה, מאוורר של אנרמקס. והוא מגיע עם אופציה להיות מחובר ללוח M. כשנדבר על לוחות M נסביר בדיוק איפה מוצאים את החיבורים. במקרה הזה ספציפית אני אגיד לכם שהחיבור נמצא פה. כן, ברגע זה גם המאוורר חובר ללוח M. ברגע שהיינו מפעילים את כל המערכת הזו, המאוורר הזה היה מתחיל להסתובב בהתאם לפיקוד שהלוח M היה נותן לו. הוא לא היה חייב להסתובב בשיא המהירות שלו, וזה דבר מאוד חשוב. זה מעריך את תוחלת החיים של המעברים, מקטין את כמות הרעש, ונועד לעבוד בצורה יעילה. אז עכשיו נעבור לשקופית הסיום. בקישורים שהוספתי פה אז ניתן להרחיב את המידע לגבי אספקת כוח, מארזים ומאווררים. אני מקווה שנהניתם מהשיעור, ואנחנו נתראה בשיעור הבא.